מתחילים. מעניין. צהוב לא מסתדר כל כך. שמח לטפל בסגול הזה. לא אהבתי. נייס, עוד, למה עצרת? היה לי מאוד נחמד. צהוב. עוד. למה הוא עוצר? למה הוא עוצר? אתה הרס את הכחול, הרס את הכחול. צריך את הכחול הזה. אין מספיק. אין מספיק חולים על הלוח. ומי לכם מה שיש, אולי זה יעשה את שתי מבצעו וכתי? לא. כתום, אין כתום על זה, זה רק צהוב וסגול. רק מסתדר. וואו, כתום היה טוב, קריסטל כתום. אקסטרה מוב אדום. כתום גם, איזה יופי. מעולה, צהוב. מה עוד יש לנו פה? קריסטל כתום, מה עושה? לא, קריסטל סגול, מה עושה? גם לא. אין קריסטל שם לי קאבוי על הירוק, אבל בסדר, יש לנו מה קריסטל זה אותו דבר. מהמם, מהמם, תמשיך, תמשיך, יש לנו עוד, עוד. למה אתה עוצר? סגור, לא. קריסטלים? קריסטלים, הירוק, צהוב, סגול, סגול. לא יורד מלמה לירוק. שני ירוקים, צהוב. אוקיי. אנחנו נשים את הסגול, מה זה מתאים? לא מתאים. רק צהוב יש לנו. קח את הצהוב. משהו יש, יש. בוסטר רדי, אקסטרה מוב. אנחנו מורידים צהוב פה ושם, שניים יורדים, הוא יורד שניים.
extra move y algo. Extra move. קריסטל כתום, אחד. שניים יורדים, אחד יורד. אם הוא יורד שניים, הוא עוצר פה. בטוב. אחד, שתיים. זה יורד אחד, עוצר פה. אבל זה גם יורד אחד, זה לא טוב. בוא נמשיך. אוי, על הפנים, על הפנים! אולי זה ייתן לנו אקסטרה מוב על האדום? לא, קיצת הכל עם הכחול והאדום. אקסטרה מוב איכשהו? אקסטרה מוב? אין אקסטרה מוב. לוקסטיין, יש קריסטל סגול קצת בלגן. אוי ואבוי, אנחנו מתקפים. קריסטל כתום הוא נותן, קריסטל ירוק נותן אחד, קריסטל ירוק נותן אחד, קריסטל ירוק נותן אחד, קריסטל ירוק נותן אחד. כולי תקווה שאחר כך יסתדר לנו להשתמש אקסטרה מוב כתום. יסתדר לנו, אני יודע שאני מת להשתמש בפרק ואני מפחד שלא ייתן לי אקסטרה מהלך אחר כך, וכל פעם יש לי הזדמנות עם הסגול, לא יודע אם להשתמש בו כרגע. אני הולך על זה, אני מוסיף לי מהלך, אני לא, אני יודע שאפשר להשתמש בבוסטר, אבל אני מפחד שאחר כך לא תהיה לי הזדמנות לעשות את זה, ואני מאוד קרוב ל-900 יחסית, ולכן השתמשתי בו. אני מאוד מקווה שלא עשיתי טעות חמורה כרגע, זה יביא אותי ל-800, ואני מקווה שאני אוכל לעשות עכשיו בוסטר. מקווה שלא ידפוק אותי. יש לי שני קאובויים, האם יש לי מספיק כחולים? האם יש לי אקסטרה מוב איכשהו לעשות? מאוד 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 קרוב. בוא נראה, בוא נחשוב קצת, לא למעט. אז אם אני עושה את הכתום, זה אולי יעשה לי גם את הירוק. נלך על הכתום, יש קריסטל כתום אולי? קריסטל כתום אני לא יכול לפגוע. קריסטל ירוק עם סגול. נעשה. יורד אחד פה, מה יורד שתיים זה היה טוב יותר. יש לי תחושה ללכת על ה... כן, אני הולך על הסגול, אני יודע שזה... שיש את האופציה. וואי, לא סידר לי מה שרציתי, אני לא מאמין. כן, לא, לא סידר לי, אני לא מאמין. איזה טעות, הייתי בטוח שעושה לי אקסטרה מוב כתום. מה עשיתי לא נכון? בחירה לא נכונה, והייתי סופר קרוב, הייתי צריך כנראה ללכת על הירוקים. טוב, טעות שלי, אין מה לעשות, אני אשפוז את זה. אולי עשו לי אקסטרה מוב על הכתום איכשהו, הנה כתום. הנה כתום, אולי אקסטרה מוב איכשהו? וואו, כל כך קרוב, אני מת. הייתי צריך לנצח את זה. אמא לה! אני לא מאמין, איזה שטות, איך לא חישבתי את זה נכון? ספשייל אדישן, סבבה, אנחנו סבבה. אנחנו, ויני! Oh my god! אני לא מאמין. יש! וואה, מהמם, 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 שווה. שווה, אנחנו סבבה, אנחנו נביא את ה-900 בסרטון הבא, אל תדאגו.
תודה שצפיתם חברים, אל תשכחו לעשות לייק וסאבסקרייב במידה ואתם חדשים. נתראה בהמשך.